תגידי, 14 מיליון, את עושה החלקה? לא. מה הגילטי פלשר שהיית ככה מוציא עליו מיליון? וואו, הייתי נוסע לטיול גלישה מסביב לעולם, הייתי לוקח מדריך, מצמיד אותו אליי. אפשר להיות המדריך? את יודעת לגלוש. אני רוצה להיות קרובה, לא משנה. השאלה האחרת, 14 מיליון, אבל את מקבלת את הקול של בנזיני. לא? אנחנו פה בפרימיירה של שישה אפסים. כל פה מדובר על כסף, מיליון עם תהילה, וואו, כן. יש לך 50 שקל למונית במקרה, נתקעתי בלי? אתה לא משחק, אתה חייב איזה תפקיד עורר? יש לי אמת, בגלל זה אני פה ממש, ובאתי בשביל הכיף שלי, אין לי מה לעשות היום סכון ידלמות הזה, שיגיע לאירוע מתוקשר. אמרת הכל, 14 מיליון, את מוכרת את הקריירה שלך? לא. יש לי קריירה טובה, אני אתן לך את שלי. מה שלך? אני סטנדאפיסטית, שבוע הבא יש לי הופעה במלון הפגוש. לא. אבל החלקה אני אשכח, לא, זה ממש מסבך אותי פה. זה כמו הגלח של נינט, זה לא... כן, נכון. אבל מה, לצמיתות? I don't know, I will think about it.